שלום לכולם, החודש האחרון של 2025 לפנינו, ואני מקווה שהמאמרים לחודש זה יהיו טובים מספיק כדי שיוכלו לצבוע את השנה באור טוב יותר ממה שהיא הייתה ברובה. בואו נתחיל עם הבנאלי. הזלסטין זה נזל ספרי, שהוא אמור למנוע הידבקות בקורונה, סארס קוביד 2, כשבעיקר זה הפכה להיות מחלה שהיא גורמת לאנשים להרגיש רע, לאבד ימי עבודה, ולגברים כמובן לרחם על עצמם במשך 3-5 ימים. וכדי למנוע את זה, יש פה גישה שאומרת לא חיסון, אלא מתן pre-exposure prophylaxis של טיפול אנטיווירלי, שנקרא הזלסטין. נתנו זה ל56 יום, והרבה מאלו שהשתתפו במחקר לא צלחו את זה, ולכן האנליזה של intention to treat, כוונה לטפל, אל מול פלסבו. האוכלוסייה שנבדקה במרכז אחד הייתה אוכלוסייה יחסית צעירה, 220 איש בכל זרוע, פלסבו או הזלסטין. מבחינה יחסית הייתה ירידה דרמטית בקרב אלו שהשתמשו בתרסיס, מ-6.7% ל-2.2%. האם זה מצדיק ש93% ייקחו על בסיס יומי במשך כמעט חודשיים את התרסיס כדי למנוע את הקורונה? זה כבר שאלה אחרת. אבל מבחינה יחסית זה יעיל, מבחינה אבסולוטית, במרכז היחיד הזה בקרב אנשים בגיל 33 ממוצע, גיל צעיר, אז אלו הם התוצאות. שתי עבודות בג'אמה התעסקו בנושא של הסתמנות וזומוטורית פרימנופאוזלית, ויש שתי חדשות, יש חדשות טובות, שגם הטיפול ההורמונלי החלופי המותאם לתקופה הפרימנופאוזלית, וגם תרופה החדשה, אלינזלנטנט, שזה NK, נורוקינין אנטגוניסט, עובד מרכזית, דרך מספר קולטנים, היסטמינים, כך או אחרת, זה גם כן הוכיח את עצמו בהפחתת הסתמנות וזומוטורית פרימנופאוזלית, אבל מבחינת ההפחתה, בעיקר הנושא של הטיפול ההורמונלי החלופי, של תחלואה קרדיו-וסקולרית, פה במחקרים האלה זה לא מראה. אני לא מצאתי לנכון להיכנס לעומק, אבל יש תרופות טובות, ולאו דווקא טיפול הורמונלי חלופי, שלא עוזר ולא מראה מבחינה קרדיו-וסקולרית, אולי מבחינת נשים שמועדות לסרטן רחם ושד, אבל יש דרך להקל, וזה מטרה ראויה כשלעצמה. עבודה נוספת, שהיא חלק מהעידן שבו אנחנו בטוחים שאם נקבל התערבות דרך הנייד שלנו, העולם יהיה טוב יותר, או בכלל התערבות אחרי אשפוז. אם אתם זוכרים, שבוע שעבר דיברנו על אנשים שהחלימו מספסיס, ששיטה של reaching out עזרה באופן מאוד שולי על readmission rate. פה עבודה אחרת, אנשים עם heart failure, שכמובן מי שישתחרר מאשפוז בגלל החמרה באי ספיקת לב, הסיכוי שיתאשפז מחדש הוא גבוה. האם ניהול על ידי patient care coordinator, בנוסף mobile integrated health, זה איזושהי דרך שבעזרת הנייד, בעזרת האפליקציה, יוכלו לתת הנחיות ולנטר
את המצב של המטופל, כשהדבר המרכזי זה למנוע re-admission. כולנו מכירים את ה-alert fatigue, ואולי זו הסיבה שהתוספת של ה-mobile intervention לא שינתה כלום, זה עדיין מחלה עם re-admission rate גבוה, ו-reaching out בעזרת mobile app לא מביא לתוצאה הרצויה. ויש פה שתי עבודות שהן בעצם הקדמה לשיחה העיקרית שלנו עם פרופסור האווי אמיטל, היושב ראש החדש והטרי והנמרץ של האיגוד הישראלי לרפואה פנימית. שתי עבודות שבסך הכל לא מעניינות את הפורום, רק אזכיר שיש position paper על מה רופא פנימאי נכון ל-2025 צריך לדעת. הם רואים ברפואה פנימית שאנשים שמקדמים בריאות, מונעים תחלואה ומנהלים מקרים מורכבים, אקוטיים וכרוניים. והמאמר השני שסקר את אלו, כיוון שאנחנו מודעים לטכנולוגיה שהיום נמצאת בסביבת הרופא, פה באופן ספציפי על ה-point of care ultrasound, מנו את הסקילס שצריך רופא פנימאי, מתמחה בפנימית, לדעת בתחום הריאות, הבטן, פרוצדורות, לב, שריר ושלד וכלי דם, וכל זה בעצם הקדמה לשיחה עם האווי אמיטל, היושב ראש החדש של האיגוד הישראלי לרפואה פנימית, על מהי רפואה פנימית, מה תהיה הרפואה הפנימית, איך היא בבתי חולים, איך היא בקהילה, איך היא במרכז, איך היא בפריפריה. שיחה חשובה ומעניינת. אז כמו שהבטחתי, נמצא איתנו פרופסור האווי אמיטל, היושב ראש הנכנס, לקח שבועיים בשביל להרגיש ותיק בתפקיד, למרות שאתה עוסק בענייני ציבור כבר שנים, של האיגוד הישראלי לרפואה פנימית, ויש כמה נושאים על הפרק ככה שנדבר עליהם בקצרה יותר בצורה של כותרות והצהרת כוונות, אבל האווי, קודם כל ברוך הבא ובהצלחה בתפקיד. אני חושב שאתה הבן אדם הנכון במקום הנכון, גם בזכות הניסיון שלך, גם בזכות העיסוק שלך, גם בזכות זה שתי רגליים על הקרקע, כי אתה מנהל מחלקה פנימית ועושה ביקור בוקר ורץ לחולה שמתדרדר עם המתמחה, וגם כי הראש שלך רואה קדימה. אז בואו נתחיל באמת איפה הרפואה הפנימית כמקצוע, כפרופסיה, יהיה בעוד, כשאתה תסיים את הקדנציה, עוד כמה שנים. ואתה יודע, יש את הצירים שבין הרפואה האקוטית בבתי חולים לכרונית, במרפאות ובמכונים ובקהילה. יש את הבין דיסציפלינות, יש את הממשקים עם תחומים אחרים, כירורגיה, שמטשטשים, טכנולוגיות וכו' וכו' וכו'. אז תתחיל לא יודע אם I have a dream, איפה אתה רואה שזה יקרה, מגמות. אוקיי, אז תודה על ההזמנה, ואני שמח שאני פה איתך. במאמר מוסגר צריך להגיד שגם באיגוד הישראלי לרפואה פנימית אנחנו מדבררים את השיח השבועי שלך, שתדע לך. וזה זוכר גם כן להערכה רבה, ואני שומע את זה מכל מיני מרכזים ומהרבה מאוד חברים, והדבר הזה חשוב. אז שאלה מצוינת שאלת. אני באמת מאמין בלב שלם שהרפואה הפנימית היא הציר המרכזי של בתי החולים. הציר האשפוזי המרכזי, וזה הוכח. ואני חייב לומר לכם, אני מנהל מחלקה ותיק. אני כבר מתבייש להגיד כמה שנים אני מנהל מחלקה, אבל בוא נאמר, זה הגיע לשני עשורים. ודבר אחד הוא מאוד ברור לי, שהרפואה הפנימית תמשיך להוות את עמוד השדרה של בתי החולים, ואפילו ביתר סט, מהסיבה המאוד פשוטה.
לשמחתי, בתי הספר לרפואה גדלים במספרם, אנחנו מכשירים יותר סטודנטים, ואין ספק שצריך שדות קליניים חזקים, ונודע לאמת, האב טיפוס של הרופא במרכאות שיוצא מבית הספר לרפואה הוא בעצם הרופא הפנימי. על פיו בונים את הסטודנט, הרופא הפנימי הוא המופת של הסטודנט הישראלי, ואני חושב שזה חשוב וטוב שכך. במקביל לכך, מגמות האוכלוסייה של הזדקנות האוכלוסייה וגדילת האוכלוסייה במדינה יחייבו המשך פיתוח וטיפוח של מחלקות פנימיות. אין לי ספק גם בכך. נכון שאנחנו נמצאים במצוקת תקציבית מאוד עזה במדינת ישראל, ונכון שבדרך תקציב יש ניסיונות שונים למצוא חלופות. זה לא שאני סבור שזה לא ראוי, זה כן ראוי. אם אנחנו נהיה מסוגלים לייצר חלופות אשפוזיות זה נחמד, אבל אני לא חושב שבזה אנחנו נפתור את העניין. כמו שאתם שומעים, גם הרופא לפעמים חולה, אז עשינו הפסקה מתודית קטנה ונמשיך. אני אעשה רגע fast forward. באמת, מה הנושאים העיקריים שהאיגוד לרפואה פנימית בקדנציה שלך, בהובלה שלך, צריכים לעסוק בהם ולהראות בהם באמת שינוי? אני בכל זאת רוצה להשלים את הסוגיה הקודמת. לאור גדילת האוכלוסייה והזדקנותה, אין לי ספק שמדינת ישראל בסופו של דבר תצטרך להוסיף מחלקות פנימיות. אנחנו בעידן שרוצים פתרונות קלים, מדברים על אשפוז בית, ואין לי שום דבר נגד זה. כל עוד שזה יעשה תחת החסות של המחלקות הפנימיות. אם מישהו חושב שחולה פנימי יוכל להיות משונה לקהילה באיזשהו גוף וירטואלי ידע לטפל בו, לדעתי הוא טועה. מכל מקום, אני חושב שאנחנו צריכים להיות שם. אני חושב שאנחנו צריכים להיות בשינויים שעוברים על מערכת הבריאות ובפרופסיות החדשות שמוכנסות למערכת הבריאות, ולראות בהם כהזדמנות ולא כאיום. ואני יודע שהסוגיה הזו מורכבת ויש הרבה חברים שסבורים אחרת, אבל אני חושב לדוגמה, אם עמיתי הרופא יכנסו לבתי החולים, אנחנו לא נשפיע על ההכשרה והגדרת התפקיד, לדעתי ידינו תהיה על התחתונה, ובהחלט אני יכול לדמיין עמית רופא שמסייע לפנימי, עושה את כל הדברים שהם כל כך חסרים בהרבה מאוד מחלקות, למשל הדרכה, ביקור ושיחה מדי יום עם מטופלים, ולעבור איתם בפרוטרוט על המכתב שחרור, שבו נודע לאמת, אנחנו לא מצליחים להגיע לזה. אז זה חלק מהדברים. כלומר, אם אני מסכם, הגדלה, חיזוק, הרחבת ההוראה, אני חושב שזה צו השעה. עכשיו, באשר לבעיות השוטפות, אני סבור שיש כמה נושאים שחייבים להתמקד בהם, זה לא שלא התמקדנו בהם קודם, בהחלט, גם בקדנציה הקודמת עשינו הרבה מאוד מאבק, ואנחנו מפיקים לקחים כדי להמשיך את הצעדה הזו. היום במדינת ישראל אני סבור שיש שני סוגים של רפואה פנימית, זו של הפריפריה וזו של המרכז. אנחנו במעין מאבק מתמשך לשינוי הדבר הזה. אני חושב שהכוכבים יסתדרו, כי אי אפשר לקיים שני סוגים של התמחויות, התמחות של פריפריה והתמחות של מרכז. דרך אגב, זה בעיה חוצה דיסציפלינות, גם בכירורגיה וגם בדברים אחרים, יש פערים בין המרכז לפריפריה. זה נכון, אבל שינוי יום העבודה הקצין את הפערים האלה. והיום רופא בכיר, נאמר מנהל מחלקה בפריפריה, יכול למצוא את עצמו עם מעט רופאים שעושים ביקור בוקר יחד איתו. אז זו סוגיה שצריך לטפל בה. דבר נוסף, אנחנו חייבים להעצים את מעמד מנהלי המחלקות והרופאים הבכירים, כדי להפוך את המקצוע הזה לאטרקטיבי יותר, שגם הצעירים יישאו את עיניהם וירצו להיות מנהלי מחלקות פנימיות. איך אתה משנה במעגלים שמסביב למעגלים המקצועיים עליהם אתה מופקד?
מודעות, מדיניות, עדיפויות, מבחינה ציבורית, מבחינה ממשלתית, מבחינת הדברים האלה, בעיקר האוצר שרואה את הדברים בפריזמה של מספרים, ולא בטוח שלטפל בחולים זה הכי חסכוני, אבל למרות שאנשים שאנחנו מטפלים בהם, עשרות שנים שילמו מס בריאות, בנו את המדינה, התגייסו למילואים ומגיע להם את הכל. אבל איך באמת משנים את ההתייחסות למטופלים שאנחנו מטפלים בהם, במחלקות בעיקר? תראו, אני חושב שזה קודם כל מתחיל בנו. אנחנו צריכים להעצים את האמונה בקרב הרופאים שעובדים ועושים את העבודה השוטפת, שאנחנו באמת המחלקה הכי טובה בבית חולים, שהמחלקה הפנימית היא המחלקה החזקה בבית חולים. אני אספר למאזינים שבשיבא אנחנו כבר למדנו שהמחלקה הפנימית היא מחלקת העסקים של בית חולים, כי השירות, היחס, ההסתכלות על החולה ולא על המחלה, הם הכי טובים. נכון, אני מסכים איתך, זה אומנם כך, ואני חושב שמה שקורה אצלנו, שאנחנו לא כל כך מפנימים, ולפעמים המצוקות של היום-יום גורמים לחשוב שהדשא אצל השכן ירוק יותר. אבל באמת, כמנהל מחלקה הרבה מאוד שנים, שעבר תקופות משבריות שונות, אנחנו כל כך חזקים בהשוואה למחלקות אחרות, שזה בלתי נתפס. למרות כל הקשיים, ויש לנו קשיים, ויש לנו מצוקות, כי זו מערכת רפואה ישראלית שהיא יבשה לתקציבים. עדיין אני רואה, גם בסיורים שאני עושה בארץ, המחלקות הפנימיות הן חדשות. אגב, צריך לומר את זה גם ביושר, שבהרבה בתי חולים מבינים את זה, וכשאני מסתובב בין המחלקות השונות בארץ, ניתן לראות הרבה תנופה של שיפוצים ופיתוח במחלקות הפנימיות. צריך גם כן לציין, וזה יפורסם גם בעתיד הקרוב, שיש מודל תמרוץ של פנימיות. רק אתמול ישבנו עם נציגי משרד הבריאות על הפרמטרים ועל החלוקה השנתית. זה לא כסף קטן, אבל זה לא כסף שיעשה רפורמה לבד, אבל זה גם תרומה. ובעצם התמרוץ של מחלקות הפנימיות מנתבות את מנהלי הבתי חולים לתעדף, להשקיע כסף במחלקות פנימיות, כי אז בשנה הבאה הם יקטפו עוד יותר כסף, והדבר כבר בא לידי ביטוי. אז השאלה האחרונה שאני רוצה לשאול אותך, אתה כיושב ראש, הוועד שאיתך, מבין השינויים שיקרו, ואני יודע שיקרו בקדנציה שלך שינויים, מבין השינויים שתהיו חתומים עליהם, במה תהיה הכי גאה? בעוד כך וכך שנים. אז אני רוצה לומר שקודם כל אני גאה במה שעשינו ובמה שאנחנו ממשיכים לעשות. גם השגרה של קורסים להכנה לשלב א' ושלב ב', וכנס הווין שזוכה באמת לפופולריות יוצאת דופן כבר 4 שנים ברציפות, זה חשוב וצריך לשמר. יחד עם זאת, דבר שאני רוצה להכניס, וכבר יש את העשייה הראשונית, זה להכניס רתימה של העולם הפנימי לחדשנות רפואית. אז אני מקווה שכמה פרויקטים שהתחלנו לדחוף באמת יבשילו ויגרמו לחברות שונות של הייטק ודברים כאלה להיכנס לתוך עולם הרפואה הפנימית, לשלב אותנו ושנשכיל להשתלב. ונראה בדברים האלה הזדמנות ולא איום. יפה, אז קודם כל ראוי, בהצלחה. ואני מצטרף לנימה האופטימית שלך, שאתה רואה את האתגרים ולא נבהל מהם. אתם, יש לך ועד טוב, יש אנשים מצוינים, ושיהיה בהצלחה, ותודה לכולם על ההאזנה, ונרתם, כי רק, כמו שאומרים היום, רק ביחד נצליח. כל טוב. תודה על ההזמנה.